הנה, תניס אוכלה, תניס אוכלה. נכון, נכון, אפילו אני אומר. וואו, הוא ברח לתנין, איזה יופי. אם היית גנור או אם היית... אוהלה, תראי את התנין במצלמה. אני רואה, בקושי אני רואה. במצלמה את לא רואה? איזה יופי. לא, אני לא מסתכלת, לא שמתי את המצלמה. רואים את האף, את העיניים. אבל אני מחכה שיתקרב, או לא? האנטנה של ההוא בדיוק על התנין. אז אני... אבל התנין מאוד קרוב עכשיו. כן, ממש 2 מטר. כן, נו יאללה. והם הולכים... הולכים לאט, תראה. אבל מה שמעניין שהוא יתקרב, איזה זינוק הם ירביצו. הנה, ממש קרוב. כן, וואלה. מטר, לא? כמה? 2 מטר. הנה, מצאו, מצאו. הנה. לא מתלהבים, אני חושב טוב. הנה, תסתכלי במצלמה. מה? תזהי, תראי במצלמה. את רואה? את רואה את הנקודה השחורה? אני לא רואה כלום במצלמה שלך, שתתקרב עליו, אני לא יכולה לראות. זהו, נגמר. נו, יאללה חבר'ה, תרדו.